אתם מאזינים לחידוד און עם עמי מימון. קול ברמה, שביל הנשמה. שלום לכם, אבי בן ישראל הגדול, שלום אבי. שלום, שלום לך ולכל המאזינים. מה אתה מצונן? טיפה לא מרגיש טוב. טוב, ברשותך אני רוצה לספר למאזינים סיפור קצר שקרה לנו הבוקר יחד והתרגשנו יחד. אמת. שנה שעברה פנה אליי אברך שגר באחד המושבים, אברך הזה אבא לחמישה ילדים, והוא לא יכל ממש לפרנס את בני ביתו, ממש הגיעו לפת לחם. הוא אמר לי, תשמע, אני לא צריך בשבילי, אני יכול עצום, אני יכול הכל, אבל אשתי לא יכולה לאכול, אין לה אוכל, אין מטרנות לילדים, אין טיטולים. וזה הסיפור האמיתי. אמרתי לאבי, אנחנו חפשים מישהו מאזור הדרום שגר באחד המושבים, בסמיכות לאותו בן אדם שגר באחד המושבים שם, שזקוק לעזרה, הוא גר שם בסחירות. קפצה על המציאה אישה יקרה ואמרה, אני מוכנה לקחת את זה על עצמי. אותה אישה התקשרה לגברת הזאת, ואמר לה, תשמעי, אני מוכנה לעזור לך, מה את צריכה? לקחה ממנה רשימת מצרכים, וכך זה היה, נכון אבי? הרשימה עד היום אצלי. הרשימה עד היום אצלך, הכנו רשימת מצרכים, והיא שולחת הודעה לאבי בן ישראל שנה שעברה, ואני מקריא את תוכן ההודעה רק בלי השם שלה. בלי השם. בלי השם שלה. הנה זה בא. רגע, ברשותך אבי. תוך כדי שאני שוחח איתך, אני מדפדף בהודעות, הנה. אני מגיע להודעה. שמעתי שאפשר לבקש בקשות, קוראים לי ממושב. אם אפשר להתפלל לזרע קודש, רשמה את שמה ושם בעלה, תודה רבה, אשמח לתגובה שההודעה נקראה, וענינו לה כן, אכן, ברוך השם, התפללו כאן והזכירו אותה, ואבי ברך אותה גם, ואין ספק שזה סיפור מרגש לך שעצמו. זה היה בשנה שעברה. השנה אותה גברת פנתה אלינו שוב, אמא לחמישה ילדים, אין לה מטרנות, טיטולים, עזרה לחג, צריכה עזרה לחג. אמרתי לה, אבי, חבל, חבל על הזמן, תחייג עכשיו לאותה אישה, ותעשה את הקונקשן עוד הפעם, שתקנה לה מוצרים. אבי חייג הבוקר לאותה גברת, ועכשיו הסיפור שלך, אבי. אני מחייג לאותה גברת, אני אומר את זה עם דמעות בעיניים, אני מחייג לאותה גברת ועונה אחותה, שלום, היא לא יכולה לענות. ואני שומע צפצופים כאלה של מוניטורים. נכון. ואני אומר לה, תגידי לי שהיא בחדר לידה. היא אומרת לי כן. אני חוזר להודעות, והאישה הזאת... שנה אחורה. כמה שנים טובות. אני לא יכול להגיד כמה שנים. לא, אבל יותר מעשר שנים שנה, היא לא יכולה להבדים. שנה אחורה. שנה אחורה היא ביקשה פה. באותו תאריך, אני רוצה להדגיש. באותו תאריך, שנה שעברה, היא ביקשה זרע קודש של קיימה, היום היא ילדה בת בריאה ושלמה. מזל טוב! בחג! מזל טוב, מזל. רבותיי, זה סיפור היום בעשר בבוקר. רבותיי, זה סיפור מהיום בעשר בבוקר. אני, ירדו לי דמעות. הקדוש ברוך הוא לא נשאר בעל חוב. יהודי עושה חסד, הקדוש ברוך הוא לא נשאר בעל חוב. אני רוצה להדגיש, היא שלחה לי בהודעה, אני אומר את זה עם בחיות, היא שלחה לי בהודעה, אתה בטוח שהתפללו עליי? רשמנו לה כן. אתה בטוח, שלחתי לה כן בכמה נונים, אם שמת לב. נכון, ראיתי, כן. והיום האישה הזאת ילדה בת בריאה ושלמה. רבותיי, רבותיי, זה החסד. מי שעושה חסד, זוכה, זה אותם אנשים שקיבלו, דאגו להתפלל עליה, וראינו את זה היום בחי, שנה בדיוק מהיום, שנה בדיוק. רבותיי, אני עם דמעות אומר לכם את זה, זה סיפור שקרה לנו כאן הבוקר. אין הקדוש ברוך הוא לא נשאר בעל חוב. יהודי שעושה חסד, הקדוש ברוך הוא משלם לו במזומן. חבר'ה, אתם עושים חסדים עם משפחות נזקקות, אנחנו נותנים לכם את הטלפונים שלהם. קח אתה ממושב הזה למושב הזה, קחי את אתגר בעיר הזו, תסמכי את אותה משפחה, בואו נעזור אחד לשני. ורבותיי, אנחנו מצאים שלושה ימים לפני שבת. יום שלישי היום. אנשים צריכים לבשל לחג. צריכים בשרים. צריכים דברים. אני אתן את הטלפון של אבי עכשיו. אתם מחייגים אליו. חבר'ה, זה ישועות בטוחות. זה סיפור בבוקר. אני אפרסם את הטלפון של האישה הזאת, הטלפון של היקרוס. היא פשוט עכשיו אחרי לידה, ילדה לפני שעתיים. ילדה לפני שעתיים, בת בריאה ושלמה, יצאה בידיים מלאות אחרי 10 שנים של המתנה. תקשיב, אני מתרגש, ואני אומר לך, אבי, עכשיו אתה מוסר את הטלפון שלך,
והחבר'ה יפתחו את הלבבות ויביאו מוצרים ויעזרו אחד לשני, רבותיי. תעזרו, השנה זה קטסטרופה, אני אומר לך, אני כבר בנחת נפשי עמוק. זה כל שנייה טלפון, ולשמוע צרות של אנשים זה לא פשוט. חברים, מאזינים יקרים, אפשר לשמח יהודי בכמה פרוטות, בשמן, סוכר, מצות, יין, ועוד כמה עופות ודגים, והרווחתם עולם שלם, וברכות שמתגשמות. אני לא בבא, ואני האדם הכי פשוט בעולם, אבל אותם נזקקים שמתפעלים עליכם, אתם תראו ישועות, הבאת להם אוכל, תפילה לעני כי יעטוף, שאני מתפלל, הקדוש ברוך הוא עוטף את התפילה שלו. התקשרו אליי 0547-580-00-58. תטרידו אותי, איפה אפשר לתת? יש פתרון לכל דבר, גם אם תשב בחדר שינה בבית, שב על הכורסה, נמצא לך פתרון איך לתת. השם, לא, הקדוש ברוך הוא לא נשאר ברחוב, אבי הגדול, תודה לך. תודה לכם. 054-758-0058.